כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. אז לפני שנתחיל, מי ששם לב, בדרך כלל בעלי הקוראים, בעל קורא שם לב לזה, והכהן, אם יזדמן, ובפרשת כי תישא הוא עלה ראשון, ולא היה לוי, אז הוא עמד ארבעה עמודים בספר תורה, ויש שני שליש מהפרשה יוצא, זה כהן ולוי. ופרשת, ושלישי, משלישי עד סוף הפרשה, זה לשאר העולים. שני שליש מהפרשה זה כהן ולוי. עכשיו, עוד דבר מעניין, שני שליש מהפרשה, השני שליש הראשונים, שליש הראשון של הפרשה, זה מדבר על פרשת, זה מחצית השקל, אחר כך מעשה הקטורת, קח לך ושמים ראש, שבת והבגדי כהונה, בחרושת אבן, זה בגדי כהונה. אחר כך זה כהן, לוי, זה כל מעשה העגל, ומי שלישי ואילך זה כבר, אתה אומר אליי, יעל את העם הזה, משה, היה גמידות, שמור לך את הדברים האלה, אנחנו מזהיר אותם שלושת הרגלים, זה כבר שאר הדברים. אז קודם כל, יש כאן רמז יפה, שכמדומני אומר אותו החידושי הערים. הגמרא אומרת שאדם צריך להיזהר, אם הוא יודע בבעל תשובה, לא יגיד לו זכור מעשיך הראשונים. אסור להגיד לבעל תשובה, אתה לשעבר היית עושה ככה וככה, אתה היית מחלל שבת, זה הונאת דברים. אסור לצער אותו. מה שהיה היה, מה אכפת לך מה הוא עושה? בשמיים כן יזכירו לו מה שהוא עשה. כי אם הוא חזר בתשובה מהאהבה, אז דונות נעשים לו כזכויות, אז ודאי הוא יקבל על זה בונוס, על מה שהוא עשה. אבל פה אסור לצער בן אדם, גם אם אתה יודע שהוא פעם היה עושה עבירות, חזר בתשובה, אסור לך להזכיר לו. זהו, וחטאותיו לא יזכרו. אסור להזכיר את העוונות שלו. ממילא, עם ישראל הם חטאו בעגל. מי לא חטא בחטא העגל? מי לא עשה את העגל? לוי. אז ללוי אנחנו קוראים את חטא העגל, לא נותנים לישראל שיקרא את חטא העגל, כאילו אתה, בוא בוא חבוד, בוא תעלה, תראה מה אבותיך ואבות אבותיך סבלו, עד היום אנחנו סובלים בגלל העוונות שלך, וביום פוקדי ופקדתי, אין לך פורענות שאנחנו לא, אין שם התשלומים של חטא העגל. אז לא, תיזהר, אסור להזכיר את זה בכלל, לכן בוא כהן לוי, בואו תעלו, תקראו, והישראל יקבל רק את הברכות של אחר כך. זה רמז אחד. אבל יש כאן עוד דבר, גם שבט לוי שהם לא חטאו בעגל, אומרים לו בוא תעלה במעשה העגל. אל תחשוב שבגלל שאבותיך לא חטאו, אז יש לך כבר תעודת ביטוח. אין אדם שיש לו תעודת ביטוח. גם אדם שלא חטא, ואבותיו עמדו כמו סלע ולא חטאו בעגל, תיזהרו, יצר הרע הוא צפעוני, הוא אורב לכל אחד באשר הוא. גם אדם שלא חטא, אומרים לו, בוא תקרא אתה את מעשי העגל. אלה שחטאו, גם ככה הלב שלהם שבור לרסיסים. אז אלה נשפר ליבם בקרבה. אבל גם אתה צריך להיזהר שלא, יצר רע לא יפתה אותך, יצר רע הוא אלוף. לפתח אתה תרובץ, אז כל אדם צריך להיזהר. טוב, זה, לפני שמתחילים את הפרשה, סתם רמז יפה. אבל כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, אומר רבן ישחי, רמז יפה. ראובן, הגמרא אומרת במסכת שבת, כל האומר ראובן חטא, אינו אלא טועה. בתורה כתוב, המשפט חזק, בתורה כתוב פסוק, וילך ראובן, וישכב את בלהה וילג ישביו, וישמע ישראל, אז התורה כתבה פסוק כזה חמור, חריף, אבל הגמרא אומרת, כל האומר ראובן חטא, אינו אלא טועה. הוא לא ידע גם בסתם מבלבל, כי באמת ראובן לא חטא. התורה העידה על ראובן שהוא לא חטא. איפה? אומר רבן ישחי, בשני מקומות. פעם אחת, יעקב אבינו כשהוא ברך את מנשה ואפרים, אז הוא אמר לו, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ולמה הוא אמר כי ראובן ושמעון? אם הוא ראובן חטא, אז למה אתה אומר כי ראובן ושמעון? תגיד, כלוי יהודה, כיששכר וזבולון. אבל מזה שאמר כי ראובן ושמעון, הנה ראיה שראובן לא חטא. אז כי ראובן, הכף הזאת של כי ראובן, כאילו אני משווה את מנשה לראובן, סימן שהוא לא חטא. דבר שני, הוא אומר, אחרי שעם ישראל הייתה מגפה בסוף פרשת בלק, בעוון הזה שמה של שיטים, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, שיספור את כל ה... שיספור את השבטים מחדש. אז הם שמה נמנו. ושמה
לכל השבטים, לכל המשפחות, אז הוסיפו הצפוני, הארעלי, החגי, השוני, הוסיפו להם ה' וי'. אבל בשמות של השבטים, כשאמרו אלה בני יוסף, לא אמרו אלה בני היוספי, או אלה בני היסחרי. אמרו יסחר, זבולון, למטה זבולון. למי שהוסיפו י' זה לראובן ולשמעון, הראובני. אלה משפחות הראובני, ואלה משפחות השמעוני. רק לראובן ושמעון הוסיפו י', אבל לשאר השבטים הוא אלה משפחות אפרים, אלה מתי יהודה, אלה מתי... אז הוא אומר, אתה רואה שלראובן הוסיפו בסוף י'? אז הוא אומר, הנה שני המקומות שהתורה כתבה, במקום אחד הוסיפו לו כף, במקום אחד הוסיף לו י', וזה הוכיח שראובן לא חטא. הוא אומר, כי זה כף וי', בזה תישא את ראש בני ישראל. מי היה ראש בני ישראל? היה... הראשון שנולד ליעקב אבינו שהוא ישראל, היה ראובן. אז הקף והיוד, זה מרומם את ראובן, זה ההוכחה של ראובן, אין עליו שום שמץ של חטא, זה רמז אחד. רמז נוסף, אם ניקח את השמות של השבטים, ראובן, שמעון, יהודה, בלי לוי. לוי, התורה אמרה, אך את מטה לוי לא תפקוד, ואת ראשיו לא תישא בתוך בני ישראל. שבט לוי לא נמנע בתוך המניין של עם ישראל. אבל כל השבטים, ראובן, שמעון, יהודה, יששכר, זבולון, גד, נפתלי, דן, אשר, גד ואשר, דן ונפתלי, יוסף ובנימין, תעשו גימטריה רק של הראשי תיבות, יצא 597. עשיתי היום את החשבון, 597, זה מה שיוצא. עם ישראל יצאו ממצרים, יקיר, כמה הם יצאו ממצרים? 600 אלף, 60 ריבוע גברים לבד מטף. 600 אלף. בפרשת השבוע שהיה את העגל, כמה מעם ישראל נהרגו? 3,000 איש, כתוב ש3,000 נהרגו. כמה זה פחות? 600 אלף פחות 3,000? 597. כי תישא, כשאתה תספור את ראש בני ישראל, את הראש, כאילו רק את הראשי תיבות של בני ישראל, של השבטים, אז תגלה כמה יהיה לפקודיהם, כמה נחסר מהמניין שהם יצאו ממצרים. יצאו 600 אלף, הגימטריה זה 597, נשאר 597 אלף. זה המניין של עם ישראל. זה הרמז. אבל עמוד אחד, סיבה אחת אמרו. מה? למה? כף ויוד. לא, איפה הם, מה שקרובים לשמוע אני אוהב. זה סיבה ראשונה, ו... הגמרא אומרת, גמרא בבבא בתרא, בדף י', זה גם מדרש, במה תרום קרנם של ישראל, וכי תישא את ראש בני ישראל. אז לפני שנכנסים לדרשות, יש הרבה פירושים על זה, אבל לפני שנכנסים לדרשות, אני לא חייתי בשנים קדמוניות, אבל בדור הזה, זה ודאי כפשוטו. אתה רואה שאנשים מפרסמים, כל מיני סיפורים של ישועות, אנשים שהיה להם איזה צרה מסוימת, והבן אדם התנדב לכבוד נשמת רבי מאיר בעל הנס, לקופה הזאת, לקופה הזאת, לצדקה מסוימת, וזה אפלא ופלא, אנשים מספרים, רואים, תשמע, זה ישועות גדולות, תרמתי, הבטחתי, נושעתי, יש מדור מיוחד לקופת העיר בבני ברק, יש להם מדור מיוחד שהם מספרים סיפורים, אנשים, סיפורים אמיתיים, אמת, אמת, שאנשים שהבטיח איזה סכום כסף לצדקה, וזה ממש עבד לו, איך אומרים, הוקוס פוקוס, זה עבד, עבד. אני, לפני שנתיים, נסעתי, היה יום שישי, נסעתי לבית שמש. נסעתי ברכב, נסעתי לבית שמש, חזרתי, היה יום שישי של קיץ. אני חוזר, אני כבר מתכנן לעצמי בערך 12:30, אני מתוכנן ש... בערך באחד אני כבר אהיה בבית. נסעתי דרך כביש, מי שמכיר שם, לא יש טעו, לכביש המקביל, יותר לכיוון קריית גת. דרך זה שמתחבר. נתיב על הברן, באמת. יש שם תירוש, כל המושבים שם. כן, מגיע ישר למסמיע. כן, שמגיע ישר למסמיע. זה כביש. המושבים, כן, המושבים. כביש דו-סטרי, צר. אין שוליים, ומסוכן, ומפותן, ויש מסעיות, ואני עם החלונות סגורים, שומע איזה שיעור, ומרוכז בנהיגה, פתאום אני שומע איזה פיצוץ כמו של פיקה. אבל עצרתי קצת, יעדתי קצת,
לא שמעתי כלום, אני שומע את השם, אמרתי, טוב, יאללה, בוא נמשיך. אבל נוסע כמה מטרים, פתאום אני שומע ככה. והכביש, הרכב נמשך לי לאמצע הכביש, כלפי שמאל, לכיוון הנתיב שמזוהה. אז אני מיד עצרתי מסביב, עצרתי מיד, לקחתי אותו ימינה כמה שאני יכול, אין בכלל שוליים. ואני יורד, הגלגל שמצד שמאל, זה שפונה לכביש, פנצ'ר. כאילו כל הגלגל בכלל הלך. טוב, עכשיו בעין יבוא עזרי. אני לא אלוף גדול להחליף פנצ'רים. אין שוליים בכלל, אין שוליים, בעיה גדולה. טוב, קודם כל, מאין יבוא עזרי, עזרי מאין משה. אבל אמרתי, טוב, עד שאני אעשה משהו, זה בטח ייקח זמן. אני צריך להתקן בבית שלא ידאגו. אני מצלצל לבית, שאני מתעכב כמה דקות אני לא יודע, אולי דקות, אולי אבות, אבל יש עיכוב. טוב. עוד אני ככה מוציא את הג'ק ואני מסדר אותו. עכשיו כל פעם שאני מסדר ברכב אני צריך לברוח הצידה, זה מסוכן מאוד. עוצר מאחוריי איזה רכב, בחור חילוני, עוצר מאחוריי, אומר לי, אתה צריך עזרה? אמרתי לו, זה יעזור לי מאוד. אומר לי, טוב, אתה תכוון את התנועה, אני אסדר לך. אני מסדר, מספר דברים כבעייתם, צלצלתי הבית. אז הרבנית אומרת לי, זה ממש לא יאומן, היא אומרת, אני עוד ההד, היא כשהיא שמעה את הטלפון, קיבלה את הטלפון, יש באשדוד קופת הצדקה, קופת החסד, ככה זה נקרא, הקופה העירונית. אז היא שמעה ככה, שמה מטבע לצדקה, אמרה שהקדוש ברוך הוא יעזור, שיהיה, זאת אומרת, אני עוד, הצליל מהדהד לי באוזניים, ואתה מצלצל אליי להגיד לי שמישהו כבר עצר לך וזה. בקיצור, המחור עשה את זה, נראה במיומנות, במקצוע, עשה את זה בזריזות. אני רק עמדתי בצד, מסדר לו את התנועה, סידר, גמר, לחץ ליד, סע לשלום. ורואים שה... זה כפשוטו ממש, הכי תישא את... במה תרום קרנם של ישראל, וכי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו. בן אדם שנותן, אז באמת יש לו איך זה עובד, אנחנו לא יודעים, אבל הגמרא אומרת, אני אומר סלע זה לצדקה על מנת שירש, על מנת שיחיה בני, או על מנת שירש עולם הבא, הרי זה צדיק גמור. אז כבר בזמן הגמרא היה כזה דבר, שאדם נותן סלע לצדקה, אומר אני נותן את זה על מנת שיחיה בני. זאת אומרת שהבן שלו מוטל על ערש דווי, הוא אומר על מנת שיחיה בני. הגמרא אומרת הרי זה צדיק גמור. טוב, יש אומרים שזה נקרא צדקה גמורה, לא צדיק גמור. כי אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, כמו שזה התוספות שם השואלים. תוספות בראש השנה, בדף ד', בפסחים, בדף ח'. אבל בכל אופן, זה כפשוטו. קרנם של ישראל יכולה להתרומם על ידי צדקה. בן אדם שנותן צדקה, אז ודאי שזה סגולה גדולה. מרן החידה אומר, במה תרום קרנם של ישראל? בכי תישא. אז הוא אומר, תישא ראשי תיבות, תורה, שבת ואחדות. תורה, אז הגמרא אומרת, על הפסוק, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, כל הבריאה, כל היקום כולו, כל זה נברא בשביל התורה. יום השישי ויחולו השמיים והארץ, וירא ויבוקר יום השישי, אז הכל חיכה עד היום השישי בסיוון. הכל, הכל הוא, הכל נע, הכל מסתובב סביב התורה. כתוב, השם קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז. היום עברתי ליד איזה בניין באשדוד, זה היה בניין, שנים רבות הבניין הזה היה נטוש. לאחרונה פרסמו שקבלן קנה את זה, איזה קבלן אשקלוני קנה את הבניין הזה ב-25 מיליון שקל. בניין נטוש, היו שמים על זה את הפרסמות שלא שרן. אז כשעברתי שם ליד הבניין הזה, אז נזכרתי בפירוש הזה שאומר החפץ חיים. אז אמרתי, אם הוא קנה את הבניין ב-25 מיליון שקל, אז אתה מבין שהתועלת, הרווחים שהוא יפיק מה... תהיה ארבעה לפעמים. מינימום. אם אתה רואה כמה הוא השקיע, אז תבין לבד מה התכלית. התכלית זה לא 25 מיליון, גם לא 50. הקדוש ברוך הוא עשה, ברא עולם שלם, מערכת הכוכבים ומערכת המזלות, ואת כל זה הוא עשה בשביל שאנחנו נשב ונלמד ונקיים תורה ומצוות. אז זאת אומרת, אם אתה רואה את כל העולם הגדול הזה, ואומרים לך, כל העולם הזה יש לו תכלית, אז אתה מבין מה הערך, מה הערך של התורה, כמה התורה היא עצומה ונשגבה, הערך של התורה, זאת אומרת, מה התכלית? השם קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז, זאת אומרת,
כל המפעל הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה רק בשביל שאנחנו נקיים את התכלית הזאת. אז בזה מתרומם את קרנם של עם ישראל. בתורה מתרוממים. זה דבר ראשון. דבר שני, בשבת, הוא אומר, על ידי שמירת שבת. כי הגמרא אומרת שאפילו כל השומר שבת כהלכתה, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. לא שהוא ממשיך לעבוד עבודה זרה. עזב את העבודה זרה. אבל מי שעבד עבודה זרה, יש הגמרא, המשנה אומרת בסוף מסכת יומא, יש כמה חילוקי כפרה. יש אדם שהוא עשה עבירות, והכפרה שלו, אמנם הוא עשה תשובה, אבל יש לו איסורים, צריך איסורים ממרקים, צריך קורבנות, אבל יש כמה מצוות שהן מסוגלות, שגם אם הוא עשה עבירות, וגם אם זה יהיה עבודה זרה כמו דור אנוש, מוחלים לו. שמירת שבת, אפילו עבוד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. זה השבת והאחדות. זה האלף, אחדות, כי לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא שלום. הקדוש ברוך הוא יכול לשפוך הרבה ברכות על בן אדם. אבל ברגע שיש מחלוקת, אז הכלי זה כמו מסננת של יטריות. הכל, כל הזה בורח, כל השפע בורח, הכל יורד. אין משהו שמחזיק את הברכה. אז השלום, זה הכלי, זה הכלי שמחזיק את הברכה. אז בזה מתרוממת קרנם של ישראל, כי תיסה. כבר צריך לסיים, אבל שני דברים, אני אסיים בזה, בדברים קטנים, שני דברים קטנים. דבר ראשון, ואמרנו את זה בשנים שעברו, אבל צריך כל הזמן להגיד את זה. הגמרא אומרת שאחד מהדברים שצריך חיזוק זה תורה. ארבעה דברים צריכים חיזוק. אחד מהדברים זה תורה. ומאיפה הגמרא מביאה שתורה צריכה חיזוק? תשמעו, פסוק בפרשה, ממה שמשה רבנו אמר ליהושע, חזק ואמץ. משה אמר ליהושע, חזק ואמץ. אתם שומעים, למי משה אמר חזק ואמץ? ליהושע. יהושע, משרתו יהושע בן נון נער, לא ימיש מתוך האוהל. כשמשה עלה להר סיני, הוא לא זז מההר. שומע כל מלחמות, כל המצחקים, זה לא מעניין אותו. הוא ממשיך לחכות שם למשה, בשביל שהדקה הזאת שמשה יורד מההר, שהוא לא יפסיד איזה חידוש ממשה. וליהושע, משה רבנו אומר, חזק ואמץ, תיזהר, דברי תורה צריכים חיזוק. אתה שומע כמה דברי תורה צריכים חיזוק. זה הגמרא מביאה מיהושע. אז בואו תראו, בפסוק בפרשת שבוע כתוב, אתה קח לך בסמים ראש, מורדרור 500 וקינמון בסם מחציתו 50 ו-200. אז הם צריכים להביא קינמון, קינמון בסם מחציתו 50 ו-200. וכמה כולו? 500. מחציתו 50 ו-200. וכולו 500. אז למה צריך להביא 50 ו-200? 250 גרם, 250 גרם. תביא כבר 500 גרם. יפה מאוד. אומר רש"י, וזה הגמרא אומרת, בשביל שכשאתה מביא 50 ו-200, אז אתה עושה עוד טיפה, כמה גרמים, אתה מכריע לטובת ההקדש. אז יש לך, הנה, ההקדש הרוויח. יש כאן עכשיו בקינמון, אני לא מדבר עכשיו על זה, מדבר עכשיו על הקינמון, מה שהתורה אמרה, תביא קינמון בסם מחציתו 50 ו-200, שיהיה 250, כאילו תביא את זה בשתי שקיות. למה? שההקדש הרוויח עוד כמה גרמים של קינמון. למה? מה כבר אני מוסיף לזה? גם הדבר הקטן הזה הוא חביב בעיני השם. אנחנו אנשים, אז אנשים, ממה אדם מתפעל? בן אדם מתפעל, תביא טון של קינמון, אז אני באמת אתפעל מזה. כמה גרמים? זה לא, זה שום דבר. התורה מלמדת אותך שלא, אצל הקדוש ברוך הוא, חביב לו גם כמה גרמים זה, זה גם כן חביב לו. הנה, עכשיו יצאנו מפורים. המן, כשהגיע למרדכי, היה צריך להרכיב אותו. אז הוא ראה שמרדכי יושב ומלמד את עם, את התלמידים שלו, ללכות קמיצה, קמיצת העומר. אמר לו, במה אתה עסוק? אמר לו, לוקחים ככה עם מלוא קומצו, מקטירים על גבי המזבח. אז המן אמר, בא מלוא הקומץ שלכם ודחה את 10,000 כיכר שלי. המן, זה הכינוי של היצר הרע. יצר הרע אומר לבן אדם, תשמע, אתה יכול עכשיו לעשות שינוי, יכול לעשות מהפך 180 מעלות, אתה יכול לשבת ללמוד יום שלם, טוב, אתה יכול להיות 10,000, טוב, אתה לא יכול, כמה גרמים, עזוב את זה, אין לזה ערך. מרדכי אמר, לא, יש לי מלוא קומץ, יש לי קומץ קטן, אני יכול, 5 דקות אני יכול לתפוס. שעה אני יכול לתפוס, קומץ קטן אני יכול לתפוס. הקומץ הזה ידחה את 10,000 כיכר של המן. ללמד אותך שבתורה ויראת שמיים, אז אצל הקדוש ברוך הוא כל דבר חביב. גם אם זה דבר קטן, זה חביב.
היצר רע אלוף לשגע את הבן אדם בדברים הקטנים האלה. לא, עזוב, עזוב. אתה בן כך, אתה לא יכול ללמוד שעה. אתה לא יכול ללמוד חצי שעה. אני זוכר שהיה כאן מישהו, הוא לא פה היום, אבל הוא אמר לי שהוא לשיעור, היה, הוא לשיעור, כל ההתחלה שלו שהוא הגיע לשיעור, זה רק בגלל 5 דקות שהוא הגיע לשיעור לפני ערבית. 5 דקות הוא בא. 5 דקות, ואחר אז הוא בא עוד 5 דקות, ואחר אז... ותפס, הוא בא לשיעור קבוע. איך זה? זה 5 דקות. אבל אם היה אומר בן אדם, עזוב, מה אני אגיע? 5 דקות לא ייתן לי כלום. אז לא היה 5 דקות, גם לא היה שיעור שלם, גם לא היה שעה. יצר רע תופס אותנו בקטנות האלו, הוא תזלזל בדברים הקטנים. ובן אדם צריך לתפוס את הדברים הקטנים האלו, לא לזלזל בדברים שלנו, בעינינו זה נראה קטן. כן, אמרתי, אולי סיפרתי את זה פעם, שרב חיים קרייזוויר, תמר, חיים קרייזוויר היה גאון עצום, היה אב בדין באנטוורפן, בבלגיה. אז הוא סיפר שפעם באו אליו שני עשירים לדין תורה. והוויכוח ביניהם היה על 0.05 או 0.06. אז אומר, אתה חושב שאני צוחק איתך? אומר, והדין תורה שם היה על מיליונים, כי הם לא דיברו על לירות ועל זה, הם דיברו, הסכומים שביניהם היה גם כן גדולים, אז 0.06 בסכומים גדולים, או 0.05, זה גם כן סכום עצום. בתורה, גם 0.05 זה סכומים עצומים, כל העולם בנוי על התורה. אז גם אם זה 5 דקות, גם אם זה 10 דקות, אז מה אני אקרא, כמה פרקי תהילים, מה יצא לי מזה? מי אמר לך, איך בן אדם כבר מחליט, הוא היה סגן של אלוקים למעלה, הוא יודע מה יצא לי מ5 פרקי תהילים. איך אנחנו ככה מזלזלים? בן אדם צריך את החזק ואמץ הזה, לתפוס ויגבה ליבו בדרכי השם. זה הדבר האחרון של הפרשת שבוע. השבת, יש לנו פרשת פרה. מרן בשולחן ערוך, כתב שפרשת פרה דאורייתא. יש נידון באחרונים. מאיפה זה המצווה? איפה המצווה בתורה לקרוא פרשת פרה? אבל בכל אופן, הנושא שלנו בשורה אחת. פרשת פרה אדומה, אני קורא מהספר של חכם ששון מרדכי משה. כל אדם מישראל, הוא אומר, כשקוראים פרשת פרה בציבור, ישים דעתו ושכלו, והתחנן להשם יתברך לקבל תשובתו, ולזרוק עליו מים טהורים העליונים הרוחצים כתמי העוונות מבפנים. כי בכל שנה, תשמעו איזה מילים, כי בכל שנה בשבת הזה מתעורר שורש העליון של פרה אדומה, ובקוראו אותה בציבור, נשלמה פרים שפתנו כאילו עשינו פרה אדומה. ועל ידי תשובתו, על ידי התחנונים שאדם מתחנן לפני השם יתברך, זורק עליו מים טהורים העליונים, לרחוץ ולבער כתמי העוונות החקוקים בנפש. השבת הזאת זה קורה, כשהשליח ציבור קורא פרשת פרה, האדם יתבונן ויתרכז בקריאה, ויכוון כאילו הוא עומד עכשיו לפני הכהן, והכהן מזה עליו מהאפר פרה אדומה, והאדם שעושה תשובה, והאדם מכין את עצמו, אז הוא כאילו קיבל. לכן אנחנו אומרים, הוא נשלמה פרים שפתנו. לא אומר, הוא נשלמה עולות שפתנו. פרים. מלשון פרה, מלשון פרה אדומה, שהקדוש ברוך הוא מזה עלינו אפר פרה אדומה. ואז כשבן אדם מקבל אפר פרה אדומה, הרבה פעמים בן אדם פתאום הוא מרגיש שזה הערה מיוחדת בשבת, בן אדם מרגיש הערה באיזה קיום המצווה, בן אדם מרגיש התרוממות. זה כשהקדוש ברוך הוא שופך את הערה על בן אדם. הנה, יש לנו את הזכות הזאת, היא השבת, חכם לב, מי שחכם, אז יתכונן, כמו שאומרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. המלך זה מלכו של העולם, והוא עושה כדבר ממוכן, כמו שבן אדם מכין את עצמו. כשבן אדם מגיע עם כוס, אז כמה נכנס פה? 180 סיסי, 200 סיסי, זהו. פה, גם אם תרצה, לא ייכנס 2 ליטר. אין מה לעשות, ואתה עם כוסית כזאת קטנה, לא ייכנס 2 ליטר. בן אדם שמכין את עצמו טוב, מכין כד כזה כחבית גדולה, אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזה עלינו, נזכה בעזרת השם עוד השנה, מההזעה הזאת של האפר פרה אדומה, ונזכה להקריב קורבן פסח בעיתו ובזמנו, בעזרת השם כל המשפחות, כולם, בעזרת השם בבית המקדש השלישי, שיבנה במהרה בימינו, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק את הדיבור לזכות ישראל.